אוקיי, אני נרגש להיות כאן עם מיי פיינגולד. How are you? I'm very well, thank you. I love your English. Thank you. אז כמו שאתם יודעים, מיי מייצגת אותנו השנה באירוויזיון, ואני חושב שהפעם יש לנו שיר ממש טוב. מה את חושבת על השיר? אני אוהבת את השיר, מאוד. מתוך מאות שירים ששמעתי, שלושת השירים שנבחרו זה השירים שהכי אהבתי, והעבודה הייתה מאוד מאוד מהירה עליהם, זאת אומרת, היה לנו שבוע להקליט את שלושתם ברמה אולפנית הכי גבוהה, כן, נגנים, אולפנים, הכל בשבוע, שזה מטורף, זה פשוט מטורף. ובסופו של דבר ישבנו כל הצוות המקצועי, שמענו את שלושת השירים הגמורים, וסיים הארט של רמי תלמיד כמובן התנגן, והתחילו להיות מבטים בחדר, אנשים התחילו להסתכל אחד לשני, לדבר בעיניים, במין מבט של אוקיי, די ברור, די ברור שזה השיר הראוי ללכת. כמה את מתרגשת מ-1 עד 10? 15. מה הולך עכשיו מאחורי הקרעים רגע לפני הנסיעה? המון עבודה. כשאני אומרת המון עבודה, אני לא חושבת שאתה יכול לתפוס. כמה זמן את ישנה כל לילה? 3 שעות בממוצע. נחמד, זה לא רע. אנחנו כן הולכים לתת הרבה פאוור, הרבה שואו, הרבה משמעות למילים של השיר, וזה הולך לראות שיק ופיין. אני מגיעה עם קולקציה שלמה. איזה קולקציה באמת? מי המעצבים? המעצבת היא דנה ברק, שהיא הבעלים של חברה שנקראת נוקס. קודם כל הצבע הוא שחור, אבל יש בה המון פיתוחים והמון משחק. היא נשית מאוד, והיא ברוח סמוראי. אז את הולכת גם להיות עם רכב, עם רכב וחרב? עם רכב וחרב? לא. היה הרבה דיבור על העניין של החרב, גם פורסם באופן לא נכון באיזה כתבה שאני הולכת להגיע עם חרב. זה לא העניין, זה לא המקום, זה כן משהו שהוא אלמנט מדהים לקליפ, לוידאו קליפ שהוא סרט. אנחנו ממש לקחנו את רוח הוידאו קליפ, תרגמנו אותו להופעת במה. זאת אומרת, זה שפה אחרת לגמרי, זה שתי שפות, ממש שפות אחרות, ואני מביאה איתי שתי רקדניות מדהימות. אחת מהן היא החברה הכי טובה שלי, שגם עשתה את הכוריאוגרפיה בקליפ ורקדה בקליפ. יש לי שאלה לגבי הקליפ. נורא קשוחה שם, ככה את גם במציאות? אתה יודע, אני בן אדם מאוד קליל, אני בן אדם מאוד נגיש, ואני קשוחה כשצריך. Don't mess with her, okay? Go around the world. Girls, מה קרה עם עם הצבע האדום? כיף לי, עם הבלונד, האמת היא שנולדתי בלונד. יפה, זה יפה לך. זה הפיגמנט הטבעי שלי. יש מצב שיש לך קשר לתימנים או משהו? יש לי חברים תימנים. בעלך תימני? גם לא. אבל את לא תימניה. רחוק. כי כל מי שזכה מקום ראשון באירוויזיון זה יזהר כהן, דנה אינטרנשיונל. אני אומרת שכדאי שאני אלך להשתזף ומהר. יש לך 500,000 צפיות, נכון? את 500,000 ועוד סרטון עם עוד 300,000, משהו כזה. 400,000. אז זה אומר כמעט מיליון. זה מטורף, אני לא רוצה לפתוח את הפה, אבל זה אומר משהו. אז לא, אל תפתח את הפה. אני מקבלת תגובות, אתה יודע, יש לי עמוד פייסבוק פרטי של אירוויזיון, נקרא מיי פיינגולד יורוויז'ן, אם מישהו רוצה למצוא, ואני מרגישה המון המון תמיכה ואהבה, כן. לא, לא, את לא, אוקיי. אני אשיר, אוקיי? ואת עשי ליפסינג, סבבה? אם אתה תשיר, אני אעשה ליפסינג. אני אשיר. 3-4 ו... I'm skinning you out, no longer apart. We don't beat from the same heart, we don't beat from the same heart. אוקיי. איזה שקר, איזה שקר. שנה הבאה. די, נועה, נשאר גרוע. טוב, ממש תודה, מאיה, מה זה כיף איתך. מגניב. היה מעולה. עכשיו יש לך הופעה פה, אז... אז יאללה, בהצלחה. יאללה. חיבוק. תודה. יאללה.